אנחנו מצטרפים עכשיו לשימון ריקלין בכיכר הבימה. ערב טוב, שימון. אהלן, ערב טוב לכם. פתיח ואנחנו מתחילים את התוכנית. ערב טוב לכם, אהלן, אנחנו כאן נמצאים בלב תל אביב, ליד הבימה. אהלן, ערב טוב, נירה שניידרמן. שלום, ערב טוב. לפני שנעבור לסדרת הציוצים שלנו, אני רוצה לשמוע אותך, מה דעתך על המצב? אתה יודע מה התשובה הכי טובה? מה? לשאול אותך את אותה השאלה. מה דעתך אתה, שבאמת מסתכל מהצד ובא עם איזושהי, נקרא לזה פוזיציה? ואני מרשה לעצמי להגיד, כי גם אני פעם הייתי בפוזיציה הזאת. מה דעתך אתה על המצב? מה, את פוחדת, נירה? לא, אני לא בפוזיציה אני כבר. אני לא אוהב את המצב, אני לא חושב שצריך לעשות סגר. האם זה נשמע לך הגיוני שככה מנהלים משבר? לא, אני גם לא נשמע לי הגיוני שמחריגים פה ציבורים לפי החשיבות. כאילו אני... מצד אחד מספרים לנו שיש פה מגפה נוראית והמצב נורא והיום, ואז אומרים, תראו חבר'ה, אבל אתם צריכים להבין, הפגנות זה יסוד הדמוקרטיה. חכה, רגע, עוד נגיע להפגנות. כן, ברור, זה חבר'ה שמתארגנים לנסוע לחסום את ראש הממשלה בדרך ללוד. אני חייבת להגיד לכם שהחוויה להיות פה זה לכתוב על זה ספר, אבל זה בזמן אחר. הסיטואציה היא ששום דבר לא הגיוני. קבלת ההחלטות נראית כמו מישהו שקם בבוקר ומחליט בהנף לא יודעת מה לעשות סגר כי אין משהו אחר, ויום אחרי הסגר נקום ונחזור לאותו דבר. אין שום דבר כתוב ושום דבר לא מסודר ושום הסבר. אני ובעלת עסקים אחרים, ואני לא מדברת עכשיו רק בשם נירה שניידרמן, אני מדברת בשם באמת הספר שלי, רואה החשבון שלי, עורך הדין שלי, והחברה שלי שיש לחנות בגדים, למה לסגור אותה? אתה היית במסיבה? לא. יופי, מי שהיה במסיבה, לא הייתי בשום מסיבה, אני לא הולך למסיבות. אל תתנו לו 5,000 שקל, תנו לו 300,000 שקל. איך תדעים מי הלך למסיבה? הם יודעים כולם, הם יודעים, הרי רואים את זה בסרטונים. למה אני צריכה להיענש על טיפשותם של אחרים? אני שואלת, באמת, למה אני צריכה להיענש על טיפשותם של אחרים? שאלה טובה. זה הכל. אבל לגבי הכסף? מה לגבי הכסף? אני מאלה שלא שחררה את העובדים שלה לחלה, תודה, אז אני עדיין מחכה להיות שווה לויזל. זה כנראה לא יקרה בגלגול הזה. זה יקרה בעוד 3 גלגולים. אתה שואל אותי עכשיו? כבר החברים שלי בקבוצות הוואטסאפ המשותפות אומרות, מה זאת אומרת? בשנייה שביבי עושה סגר, כל העובדים הביתה לחלת, כי זה הכי קל. הוא הביא את זה. את מאוד טעונה. מי זה הוא הביא? ראש הממשלה. הוא הביא את הקורונה? מה זה הוא הביא את זה? לא, לא הוא הביא את הקורונה. הוא הביא את ניהול המשבר הבלתי נסבל הזה, בריאותית וכלכלית. אבל נראה, בכל נקרא... ככה לא... לקחת פרויקטור, שאגב, אני הייתי בגמזותים. אני לא הייתי בברבשתים. שמחתי ש... היית בגמזותים. הייתי בגמזותים לגמרי, ואני בעדו לגמרי. לא יכול להיות שלא נדבר מהיחצן שלו, שבמקרה הוא אותו יחצן של אהוד ברק. אני לא יודעת. לא יודע, זה מה שאמרו לי, דחבש אחד, הוא איכי לו וקצה לו את זה, להיות היחצן שלו, ונדמה לי שגם הוא עובד עם אהוד ברק. זה, סתם תבדקו את זה. סתם זה עבר לי ליד האוזן, כן. אוקיי, אז נפתלי בנט, הסמי להזכיר את השם, וגם זאת... רגע. עכשיו את תתחיל איתי. רגע, נפתלי בנט לפני חודש אמר, נירה, חברים, נחזור לעבודה, הכל בסדר. הוא אמר את זה לפני 3 חודשים, והוא צדק כשהוא אמר את זה. צדק? ברור. רוצים לסגור עכשיו הכל. ברור, מה זה סגר? אבל אם אתה תעשה... מה, במה יועיל סגר? במה יועיל סגר? לא הבנתי, אם היו פותחים את זה, המצב עכשיו היה יותר גרוע, יותר טוב. בחיית היא כנה. אבל תענה לי, במה יועיל סגר? במה יועיל סגר? אני לא יודע. אני נגד סגר. את שואלת אותי, אני נגד סגר. צריך ללמוד... אני בעד אמצעי זהירות, אני בעד שימור ריחוק חברתי, כי אנחנו לא יודעים. צריך ללמוד לחיות עם הדבר הזה. אין מה לעשות. לא, אבל אמרת בנט. בנט אמר לפתוח את הכל. הוא צדק, גם אני אמרתי את זה. אז היום היינו ב-5,000 מתבקים. אבל הנה, פתחנו ואנחנו לא. פתחנו ואנחנו לא. כל מה שרציתי להגיד זה שכשהוא הביא את הרמזור, וגם זו הביא את הרמזור כבר לפני חודש וחצי, היום אמרו השרים. מה זאת אומרת? נכון, הבאת לפני חודש וחצי, אבל לא שכנעת אותנו מספיק אז שזה היה טוב. בשם אלוהים, תגידו לי, אתם בסדר? והיום הרמזור כבר לא רלוונטי. אז נלך לסגר. ואני שואלת עוד פעם. הלכנו לסגר. תרמנו עוד חודש מהחיים שלנו, אני לא יודעת למה. מה יהיה כשנצא מהסגר? אתה יכול להסביר לי? לא. אוקיי. את יודעת למה? אוקיי. את רוצה לדבר בכנות עד הסוף? כן. האמת היא שאף אחד לא מבין את הקורונה. אף אחד לא יודע מה היא. אף אחד לא יודע מתי היא מתעצמת ומתי לא. אף אחד לא מבין את הפגיעה שלה גם היום עד הסוף. ואנחנו לא יודעים מה לעשות. וכל הזמן אני שומע את כל המומחים, אגב, מכל הכיוונים, מכל הסוגים, שבאמצעות סטטיסטיקה ומספרים חושבים
שהם מצליחים להבין את המחלה, ואני אומר לך שהם לא מצליחים. אף אחד לא מבין כלום. מעולה. אבל, okay. בתוך, אבל בתוך התהיות האלה, ובתוך החוסר הבנה הזה, ובחוסר הידע, וחוסר השליטה הטוטלי של כולם, אגב, של כל מנהיגי העולם, ובניסוי והתהייה הזה שיש כל הזמן, אתה לא יכול שהשוט היחיד שיש לך, היחיד שיש לך, זה שוט עלינו, על הציבור. אני לא עשיתי שום דבר רע, אני רוצה לספר לך. כלום. תגידי, הקורונה זה מישהו שהממשלה הביאה? אני הולכת עם מסכה, אני שומרת על ריחוק, אני מחטה את ידיי בכל 10 דקות כמו חולת נפש במשרד. מה אתם רוצים ממני? נירה. מה אתם רוצים ממני? נירה, אל תהיה, מה את רוצים ממך? יש מגפה עולמית. מעולה. תגידי מה את מציעה, את יודעת מה את ראש הממשלה? לא, אני לא ראש הממשלה, לא נבחרתי, אני יודעת מה אני לא. כשלפני שבוע המליצו לעשות סגר ערב, לא יודעת אם זה טוב או לא טוב, הוא החזיק מעמד יום אחד. יום אחד. יום אחד, אתה יכול להסביר לי את ההחלטות המוטרפות האלה? יום אחד. תחליטו, או שיש ערים אדומות, או שאין ערים אדומות, או שיש ערים כתומות, או שאין ערים כתומות. לא משחקים. מה אתם רוצים בשם אלוהים? אנחנו, הציבור, יושב בבית. לא יכול להיות שבסוף, לא יכול להיות שבסוף, רק אנחנו לא בסדר. נראה, זה נראה לך הגיוני שיש פה החרגה של ציבורים בשם קדושת הדמוקרטיה, או קדושת אומן, או קדושת לא יודע מה? לא, אני חושבת... תשאל אותך. לא, אני חושבת, ההפגנות בבלפור, ההפגנות בבלפור, כמו הנסיעה הזאת לאומן, וכמו עוד מיליון, כמו המסיבות של הסלבס שיצאו לי מכל החורים האפשריים, כולן, אבל כולם וכולם שווים אותו דבר. לא אלה ולא אלה ולא אלה צריכים לקרות. האם זה, האם זה... אז בואי נעבור למישהו שעושה כסף מהעניין. אבל אתה יודע מה הייתי רוצה? נו. הייתי רוצה שיהיה לי שר העצמאים, שיהיה לו כוח כמו לליצמן. זה מה שהייתי רוצה. בואי תשמעי מישהו שעושה כסף, אבל אני ריב אופנהיימר. עושה כסף זה חדש, תעדכן את הרואה חשבון שלי. תקשיב, אני רוצה להגיד לך שאני שוקל לעבור לשמאל, כי שמעתי שאתם פתחתם פטנט עולמי, כל העולם רוצים לבוא לבלפור ולגלות, איך במסיבה שכולם אחד על השני, אנשים לא נדבקים. הם שוקלים אגב לייצא את המילים רק לא ביבי, just no ביבי, לכל העולם, כי ככה לא נדבקים. אם אתה שואל ברצינות? לא, יש לזה שתי סיבות. זה רציני. שתי סיבות. נכון. סיבה הראשונה... לא, כי השאלה שלי הייתה אם אתם לא מתביישים. אני מבין שזה ציני, אבל המציאות היא שאף אחד לא נדבק שם. אין לך שם של בן אדם אחד שנדבק שם. כי לא רשום בתפסים, איפה נדבק ההפגנה. שימון, הרי א' רשום, בוודאי שרשום, גם בחקירות וגם בשבק. ואני אגיד לך יותר מזה. יש לך הרי אנשים שחוזרים ובאים לבלפור שוב ושוב, נכון? זה לא כל פעם אנשים חדשים. אם הייתה שם הדבקה המונית, תאמין לי שהיינו יודעים על זה. אתה לא יודע אם יש הדבקה או לא. אבל אני אסביר לך גם למה אין. אני יודע שאין. הוא מדביק אנשים. אני אסביר לך גם למה אין. אדוני רופא? אני אסביר לך גם למה אין. אדוני הגיוני. ואני אסביר לך למה אין. אחד, כי המסכות שם הן דבוקות למפגינים. זה לא נכון, אני אראה לך תמונות. של בן אדם וחצי, אבל אני הייתי שם כמה פעמים, אתה לא היית. אני אומר לך, כולם מסכות, ומי שלא עם השיחה חוטף רפורט מיד. דבר שני, אתה נמצא באוויר הפתוח, ואתה נמצא במקום שבו הסיכוי להדביק הוא נמוך יותר, ועובדה שבשורה התחתונה, זאת המציאות. אבל צריך לזכור משהו אחד, בניגוד לתפילות ומגרשי כדורגל, ואלף ואחד דברים, וגם אומנות ותרבות שבשביל אגב, הרבה אנשים אגב, זה כדורגל, דת. אגב, כדורגל זה לא נכון. כדורגל אתה רואה בבית. לא, כדורגל במגרשי הכדורגל. אתה עכשיו משמעותי שזה לא אותו הדבר. אני אומר, בדיוק. כלומר, תפילה, אני רוצה להבין. כן. זה באמת, אני כל פעם מבין כמה השמאל הוא גאון, כי הימין הם טיפשים. אתה בעצם אומר לי, כי בכל העולם רוצים לבוא לראות את זה, ש10,000 איש בבלפור לא נדבקים, אבל אנשים במרחק בהופעה של ברי סחרוף או בכותל, 1,000 אנשים במרחק 2 מטר, אני אומר לך משהו אחר. אני אומר לך משהו אחר. תקשיב, אתה גאון. לא, אני אומר לך משהו אחר. פרס נובל, אני אומר לכם. זה פרס נובל. אתה יכול לזלזל, אבל זאת המציאות. אני לא מזלזל, האמת שזה מצחיק. אבל בוא אני אגיד לך מה אני אומר, לפני שאתה מפרשן אותי. זה ליצנות. בוא אני אגיד לך בלי ליצנות מה אני אומר. אוקיי. אני אומר דבר מאוד פשוט. הפגנה זה חלק בלתי נפרד מהדמוקרטיה הישראלית ודמוקרטיה בכלל. גם בארצות הברית, שימון. אנחנו לא שומעים אותך, תוכל להתקרב לבוא. שימון. כן, כן, בואי, בואי. מה רצית להגיד? את חושבת שאם את מדברת בשקט, את צודקת? אוקיי. אם אני אגיד, אם אני... אבל הוא... שמעון, אבל בוא אני אגיד לך משהו בשקט. אם אני אגיד ביבי, את היא מרוצה? לא, בוא אני אגיד לך משהו. לא אכפת לך. בוא אני אגיד לך משהו בשקט. אוקיי. הפגנות הן דבר בסיסי בדמוקרטיה. כן, גם במגפה אפשר וצריך לאפשר להפגין. זה נכון בישראל, זה נכון בארצות הברית, שהיה שם את ההפגנות על ג'ורג' פלויד, זה נכון אפילו במדינות הטוטליטריות, גם שם, שאסור להפגין, מפגינים למרות הקורונה. הפגנה זה לא תפילה, הפגנה זה לא קונצרט. תפילה יותר חשובה. לא.
לא, תפילה, מכיוון שתפילה אתה יכול להתפלל גם לבד בבית. לא, יש מניין. תפילה, אתה לא חייב מניין. חייב, זה הלכה. באמת, בן אדם שהוא דתי ונמצא בבידוד, הוא נמצא כל היום במניין. אתה חושב שהקורונה עושה את ההבדלים הפוליטיים שלכם? אני חושב... אחת הם פה על מדינה שלנו. לא, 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 אני חושב, אני חושב, בוא אני אגיד לך מה אני חושב. שהקורונה משתוללת לא בגלל ההפגנות, אלא בגלל הבן אדם שאתה כל כך מעריץ וסומך עליו. בן אדם, היום ממשלה בישראל זה הכוח החזק ביותר. תודה לאל שיש לך את מי להאשים. ממשלה בישראל זה הכוח החזק חזק ביותר. אם הם רוצים, היו יכולים להכניס את הצבא. אם הם רוצים, היו יכולים להכין מערך חקירות כמו שצריך. היו יכולים לעשות הכל. כל עוד שאתם עושים את הסיבת ההדבקה. יש כאן ראש ממשלה מופקר, והוא זורק את זה על המפגינים. אבל אין לך הוכחה. תן לי שם של בן אדם אחד שנדבק. יריב, תפסיק. שמעון, שם, שם. יריב, אני יכולה, תתפלא, אבל אני אעזור לך בקטע הזה. אני אעזור לך. לא מתפלא בכלל, זו עמדה נכונה. לא, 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 לא. בוא, בוא, תרגיע. אני חושבת שזה מנוהל רע מאוד. מנוהל זה מחמאה, את יודעת. רגע, רגע, אני לא צריכה תיקון העברית, הכל בסדר. זה מנוהל רע מאוד כלכלית ובריאותית. ויש לזה השם אחד, האמת שניים, כי זה שני ראשים, אבל אחד לא זהו, אז יש לזה השם אחד. בסדר? בוודאי, ראש הממשלה. ועדיין, ועדיין התרומה העיקשת הזאת, והיא נכונה, עוד פעם אני אומרת, ההפגנות האלה לא מזיזות לי, כמו שהן בוערות בנפשו, שהן לא יהיו או כן יהיו. ועדיין, אני לא אהיה בסגר אם הם בהפגנה. שמעון, אל תהיה בסגר. אל תהיה בסגר, לא צריך. אתה יכול להסתובב חופשי. זה מה שאני רוצה לשאול, כי בסוף זה הגיע לזה. זה יגיע לאיזשהו מאזן אימה הרי, של אם אתם עושים ככה, אנחנו נעשה ככה. כשאני הגעתי לכאן באופניים עכשיו, עמדו פה שני פקחים שנתנו רפורטים. שמעון יכול להפר את החוק כמה שהוא רוצה, יחטוף כנס אחד, שתיים, יפסיק להפר את החוק. אני לא מפר את החוק. אתה מפר את החוק. החוק מחריג הפגנות, ובצדק הוא מחריג הפגנות. ואם אתה רוצה, יש לך בעיה עם זה? לך תפגין. לך תפגין נגד. כי להפגין מותר לך. לא, אתה רוצה שאנשים ישבו בבית, יפתחו את הטלוויזיה, לראות את הדוצ'ה. נותן עוד הצהרה ועוד הצהרה, כי ככה זה מתנהל. כי ככה זה מתנהל. הוא ויתר על הסיפוח, על זה אני מצדיע לו. בוא נשאיר בי שיר לשלום. שיר שלום לסיפוח. שיר שלום לסיפוח. בבקשה? אתה הרי לימדת אותי שהסיפוח... אני מאוד שמח את זה. על זה אני מאוד שמח. תעשה שלום עם הפלסטינים, אני אשאיר איתך, אפילו אני אמליץ עליו לפרס נובל. איך שמאל לא שמח על שלום? אני אגיד לך מה, הילדים שלנו לא נלחמים בדובאי וב... הם נלחמים בג'נין. שלום אתה עושה עם אויבים. אני רוצה להתחיל את זה מהתחלה. לא עם איזה אישויות טקטיקות שונות. דובאי אני כבר לא מבין. אבל סבבה, אני בעד שלום לסיפוח, אני תמיד בעד. אם הם לא אויבים, למה התנגדתם לתת להם F-35? הכל מבולבל, הכל דבר ריפו פה. בכלל לא, אתה... אמרתם שהם אויבים, אסור לתת להם מטוסים. לא, רגע, רגע, מה שלא יהיה, אתה לא רוצה שמדינות באזור, יהיה להם כלי נשק שמחר יתרסק שם הממשל, ותמצא את עצמך עם הפכה. הם עוזרים לנו נגד איראן. היום הם עוזרים לך נגד איראן, מה יקרה מחר? מה יקרה מחרתיים? אתה יודע בדיוק? בין היתר כי זו הייתה הבחירה האסטרטגית, אבל הוא לא הסתיר את זה. הוא לא הסתיר את זה. בוא נתחיל מההתחלה. כן, בבקשה. יש קורונה? כן. עם מגפה קשה בעיניך? כן. עם מחלה חמורה? כן. אתה חושב... על בסיס מה אתה אומר את זה? על בסיס מה אני אומר את זה? כן, על בסיס מה. על בסיס מה שאני רואה בעולם. על כל נתון. על בסיס הנתונים שאני מכיר. על כל נתון שאתה תביא, אני אביא חמישה נתונים שאומרים... סבבה, אנחנו יכולים להתווכח. אתה קורא את התור, אחוז התחלואה עולה? לא אתה אפידמיולוג ולא אני אפידמיולוג. מה נראה, תורם לס? רגע, לא. בדיוק להפך. ולכן אני אומרת שאנחנו לא באמת יודעים. רק יודעים שאנחנו לא יודעים להתנהל בתוכה. שמו, לראות את הנגיף הזה לא ראינו, נכון? אנחנו לא מצליחים להתנהל בתוכה. אבל ראינו את התוצאות שלו. אני יודע על שמות של אנשים שנפטרו. מה לעשות? שאל אותי אם יש להערכתי? יש. אני, כנראה שיש. אני לא חושב שזה קונספירציה. האם אתה שואל אותי, האם הנגיף יכול לאפשר... יש לי שאלה אליך חזרה. אני רק התחלתי. תאונות דרכים יש? ברור. יפה, אתה מאפשר לאנשים להיכנס לאוטו ולנסוע? זה מסוכן. יפה, אתה מוצא את האיזונים, נכון? אז מה האיזונים? אני רוצה להבין את השמאל הישראלי. האיזון אומר ככה, יש קורונה, נכון. יש נגיף, הפגנות כן, חוץ מזה, הפגנות של השמאל, חוץ מזה כולם לא, בבית. לא, רגע, קודם כל הפגנות גם שלך. נגד מי אני להפגין. להפגין? אתה יכול להפגין נגד לא זה שנותנים להפגין. תפגין נגד בגץ, הלכת להפגין נגד היהודים באים, לא? בוא. להפגין גם אתה יכול, זה לא הפגנות שמאל. אני אומר דבר פשוט. זה לא הפגנות שמאל בבלפור? לא, רגע, אני אומר, לא נותנים להפגנות השמאל רק אישור להפגין. כל מי שרוצה שיפגין, אתה רוצה תכין תו סגול למפגינים, ותדרוש מהמשטרה לפתוח את זה הרבה הרבה יותר רחב, ושיהיה יותר מקום לריחוק חברתי. אתה לא תסגור אנשים בבית, ותגיד להם שזכות ההפגנה שלהם בטלה. אתה כן יכול להגיד לאנשים בדברים אחרים. אתה בעד סגר כללי?
לא, אני חושב שהסגר הזה, קודם כל, הוא תוצאה של מדיניות קלוקלת, ומדיניות פוליטית חמורה ועל סף המושחתת, אבל מה שמדאיג אותי בסגר הזה, זה שיום למחרת הסגר, אני שוב מסכימה איתו, אני רק רוצה... אנחנו נראה את עצמנו בדיוק באותו לופ, כי אף אחד לא ינצל את השבועיים האלה, בשביל לעשות ריסטארט למערכת. הוויכוח... אי אפשר לדבר על הפגנות בבלפור, ולעשות צחוק מכל המדינה. אי אפשר לבוא, התקשורת האנטישמית, שמראה כל הזמן חרדים רק בבתי כנסת, ולא מראה את המסיבות שלהם. מראים גם ערבים, ומראים הכל. זה לא מסיבות שלי, ההפגנה הזאת זה לא מסיבה. אל תתבלבל. ההפגנה הזאת זו הפגנה של אזרחים שכואב להם. בגגות בתל אביב, והתקשורת מראה מסיבות אצל... בקטנה, בקטנה, בקטנה. לא בקטנה. בקטנה, בקטנה. לא בקטנה. אז מה, אני רוצה להמשיך לדבר. אני גם. יריב, מה אתה אומר? מה יהיה? לא תגלו אחריות ותפסיקו את השטות הזאת. זה כל כך קשה לך ומפריע לך הדבר הזה? אני רוצה שאני אקח לסעוד? לא, אני אשאל אותך ברצינות. אני רואה, אתה מצייץ על זה כל שתי דקות. אני אענה לך. זה הורג אותך ההפגנות האלה, אה? אתה לא יכול לסבול את ההפגנות האלה. לא יכול לסבול. אתה מעדיף שקט, שכולם ישבו בבתים ויראו את הדוצ'ה. זה מה שאתה אוהב. אני אומר לך, ההפגנות זה החיים, החיים של הדמוקרטיה. זה הלב של הדמוקרטיה. אני חושב שכל הפגנה שלכם מביאה מנדט לימין. נו, אז אמיתי. אז רק מתבריאות הציבור מדיגה אותך. האמת ש... אני ממש מתרגש. ערבות ההדדית, לא, כי בהתחלה הרעש הפריע לך, עכשיו זה הקורונה, לא יודע, אני זוכר שכולכם פורצתם נגד ההפגנות האלה בלי סוף. אני מעולם לא דיברתי על רעש, ולא דיברתי על כלום. על השכנים? צריך להחליט, לא דיברתי גם על השכנים. מעולם, תראה לי ציוץ אחד הזה. אוקיי, מצוין, יפה, קדם. לא דיברתי לא על רעש ולא על שכנים. אני אומר דבר אחד, או שיש מגפה רצינית שמסכנת את המבוגרים בחברה, ואז כל המגזרים צריכים לגלות אחריות ולהיכנס לסגר כדי לעצור אותה, או שיש פה שוב את הפריבילגים השמאלנים, הלבנים, גם אתה יכול להפגין. אתה יכול להפגין גם, תפסיק כבר עם הפריבילגים האלה. אתם פריבילגים. מי שפריבילג, זה אתה, מי שיש לו קו פתוח לשלטון, זה אתה, זה לא אנחנו. מה הקשר? השלטון אצלכם. אה, באמת? זה כבר עוד פעם השלטון אצלנו. ברור. אנחנו עושים הסכם עם האמירויות, אנחנו ויתרנו על הסיפוח, זה אתם עשיתם. ראיתי כמה אתה מצטער. אני מאוד שמח על זה, על הוויתור של הסיפוח, זה ברכה גדולה. אבל יש לי שאלה אליך. למה אתה אומר סיפוח ואתה לא מסוגל להתייחס לשלום עצמו, לשלום עם ערבים? כי אני חושב שהוויתור על הסיפוח יותר דרמטי מההסכמים הטקטיים האלה, שאני באדם, אבל אני גם לוקח את זה בפרופורציות. אתה יודע מה אני מתפלא? שעדיין לא יצא משלחת של שלום עכשיו לדובאי ולבחרן, ואמר להם, חבר'ה, אתם לא בסדר, אם תחכו לנו, אנחנו ניתן לכם יותר. לא מתכונן משהו כזה? יותר מה שביבי נתן. תראה, קודם כל אנחנו לא יודעים מה ביבי נתן, כי הוא לא אומר. אתה יודע מה כתוב בהסכמים האמירויות? אני יודע. אז תגלה אולי, כי הציבור לא יודע. איך אמר לי איש עסקים בכיר? אפילו נתניהו לא מבין מה זה הולך לעשות פה. לכל הציבור הישראלי, הסכמי השלום האלה, שמפסיקים את הסכסור הישראלי-ערבי. עכשיו, במקום שהשמאל ישמח, אני רואה, ראיתי פה אנשים מקריים מיניסטר, התארגנו פה, הם הולכים לעצור את ראש הממשלה נתניהו בדרך לחתימה על הסכם שלום. בצורכים 100%, אני אגיד לך למה. אני אגיד לך למה. כי הם רוצים למחות על הסקר, אתה יכול להיכנע כמה שאתה רוצה. אנחנו לא מאתרגים את ביבי. זה שהוא עשה מהלך אחד נכון, או שהכריחו אותו לעשות מהלך נכון, זה לא אומר שאתה תוכל להגיד לי, הוא לא באמת מושחת, זה הכל היה עניין פוליטי, רציתם שיחזיר שטחים, ובשביל זה תפרתם לו תיקים. לא, התיקים שלו יישארו, והמחאה שלו תישאר, גם אם הוא יעשה שלום עם החמאס. מה לעשות? יש לנו עבוד שדרה אידיאולוגי. כמו שלא רצינו את אולמרט, ככה לא רצינו את ביבי. אבל איך זה קשור? מה זה לא קשור? זה חלק מהסיפור, השחיתות של ביבי. זה חלק מהעניין, חלק מהפגנות. הוא הולך למשפט? אני מקווה. אתה יודע, אנחנו שומעים שהוא רוצה בחירות, רוצה חוק שיעצור את המשפט. אתם רוצים בחירות. לא, הוא רוצה לעשות בחירות ושיקבל 61. למה אתם מפגינים בבלפור? אנחנו רוצים לראות אותו הולך, ואנחנו רוצים לראות בכנסת את הדברים משתנים. לא יתנו לך מכות, בוא דבר. אני רציתי לשאול על משהו מאוד חשוב. כן משפט, לא משפט, בלבלים את המוח, תעשו ככה, הוא בורח לחוץ לארץ עם מטוס, עם אשתו, בלי אשתו. מה דעתך על שני דברים? ויטמין C וויטמין D. מה דעתך על זה? אני בעד ויטמין D. אמרו שבמינון גבוה יותר הוא עוזר. עוזר למה? הוא עוזר לאנשים, זה מה שעכשיו, היום התפרסם מחקר שמעל, נדמה לי, 1,000 ריכוז של 1,000 מיליגרם, זה עוזר. שימון, אני לא יכול להתאפק, אני חייב לשאול אותך, מה עם שקיות לנעליים כאלה, ארדליים? אתה גם בעד? זה אני בעד גם. כי זה נראה לי הכרח, אתה יודע. אתה יודע מה האמת, שאנחנו לא יודעים כלום, אנחנו יודעים דבר אחד, אנחנו יודעים דבר אחד, שהצופפות של אנשים ביחד מזיקה. מה? והמחשבה שלכם... מעלה את הסיכוי להדבקה. אתה צריך לך...
לחבק, אתה צריך לנשק, אתה איש האלוהי, בשביל המערכת החיסונית שלך. אני לא רוצה להידבק. אתה לא תדבק לעולם, זה שקר. אתם מחבקים ומנשקים שם? תקשיבו. אתם מחבקים ומנשקים שם? הלכתי לכל הבתי החולים. וולפסון, איכילוב, מגפה, אנשים מתים, אוי ואבוי, מה יקרה? הלכתי ללניאדו, נדחפתי ורציתי להיות החולה הראשונה. לא הצלחתי למצוא את המחלקה, לא הצלחתי להידבק. מעולם לא... אין קורונה? יש איזשהו שפעת קלה שמרחיבים אותה. הלכתי לוולפסון, הלכתי לאיכילוב. אף אחד לא יודע איפה מחלקת קורונה, בואי איתי, בואי איתי לתחקיר. בלניאדו, למה הוא יצא עם התחקיר הזה? עד מהשמאל? עד מהשמאל? מה, אין שמאל ואין... למה את פוחדת? בוא, אתה רוצה להדביק אותה אלינו בכוח? על מה אתה מדבר? הבנתי אותך. היא כבר נדבקה. הבנתי אותך. אין מפלגות. אין מפלגות. שמעון, ניצן הורוביץ היום הייתה במחלקת... היה במחלקת קורונה, יש מחלקות קורונה בכל בתי החולים. איך קוראים לך? דורה אליהו. דורה, חכי שנייה, אנחנו יוצאים לפרסומות, ואני רוצה לחקור אותך איפה יש קורונה, כי את מביאה פה נתונים מדהימים. אין באמת קורונה, זה שקר. חבר'ה, אנחנו רוצים לפרנסה, ועוד מעט נחזור ללה-לה-לנד בלב תל אביב. המציאות פה עולה על כל דמיון, אם זו מציאות בכלל. 5 דקות וחוזרים. חזרנו לשידור, איך קוראים לך? סלע פנינה, דוקטור סלע פנינה. דוקטור למה? לינגוויסטיקה, בלשנות. משה. או, זה בטח את מבינה בקורונה כי את מלינגוויסטיקה. אני עכשיו לא מבינה בקורונה, אני יש חושים בריאים. אני לא מכחישה את הקורונה, אני אומר שצריך להיזהר, אבל אם עושים סגר, שיש סגר, גם נדבג. וגם הפגנות בבלפור? כן, בסגר לא. כלומר, סגר על כולם, אבל השמאל יכול להמשיך להפגין. גם לא הפגנות. כולם לא. או, יש פה מישהי שפויה, מה קורה? מה, יש אנשים פה במציאות? גם אני פה. מה אתה, או, אלה נירה. שלום. תודה רבה, פרופסור, דוקטור ללינגוויסטיקה. אני יודעת שהיא דוקטור ויותר יפה, אבל גם אני פה. אופנהיימר. אנחנו בשידור, בסדר, תודה רבה. כן. או, יש אופציה כזאת, ריקלין, או בכלל לא סגר. למה הדיפולט זה איזה סגר? מה את מציעה? להמשיך לחיות עם הדבר הזה, ושמי שעושה את מה שהוא עושה יחטוף, ומי שלא עושה לא ישלם בשביל מי שעושה. אני מסכים איתך. שימון, לממשלה, בוא נדבר שנייה רצינות. אנחנו כל הזמן מדברים על איך סגר. לממשלה יש כוח עצום. למשטרה יש כוח עצום, לצבא יש כוח עצום, חוקי קורונה דרקונים, כל הדבר הזה, כל הארסנל הזה, לא השתמשו בו. אתה יודע למה לא משתמשים בו? כי כשברגע שרוצים להשתמש בו דיפרנציאלי, רק איפה שיש תחלואה, זה החרדים. ומישהו צריך את החרדים בקואליציה, ומישהו צריך את החרדים בשביל להגן על עצמו. ויש את בדעת, ולכן מעדיפים לכפות על כולם. די, עזוב, עזוב. מנדלבליט מחריג את כל ההפגנות. מה הולך פה? שמעון, דרך אגב, מה עמדתך לגבי נדבג? מה עמדתך לגבי נדבג? אני אומר דבר פשוט. אני יודע שזה דבר מדהים וחתרני. אני אומר, אם יש מגפה שהיא באמת חמורה, כולם, לא אומן, לא תפילה בבתי כנסת, לא וושינגטון, לא כלום. לא וושינגטון, לא טקס בוושינגטון. למה לא? למה לא? רגע, סליחה, אם זה כולם, אז כולם. למה פמליה? סבבה, מהרגע שיש סגר. הסגר ביום שישי. הבנתי, יפה. הסגר ביום שישי. מהרגע שיש סגר על כולם. ולא בלפור. נוצר פה מצב שהשמאל התרגל שיש פה שתי מערכות חוקים, אחת לשמאל. אני לא אומר את זה. אני פשוט אומר אבל באמת. אבל החרדים גם מפגינים, והברסלבים מפגינו. אנחנו... גם אתה הפגנת נגד היהודים באים. אני רוצה להגיד לך משהו. מה שנירה לא מבינה, והחברים שלך לא מבינים, ואני קורא אותם הרבה בטוויטר, הם כותבים לי ולחברים שלי, כשנתניהו ילך אתם תיעלמו. ואני אומר לך יריב, אנחנו לא נלך לשום מקום. גם אם נתניהו עכשיו הולך ל-100 שנה, עד שלא יהיה פה חוק אחד לכולם, אנחנו לא נעצור. עד שלא תהיה פה האפליה הזאת, הפריבילגיה בינתיים, מי שנהנה כל החיים מחוק אחד לעצמו, זה היית אתה בשטחים, במאחזים שבנית. עכשיו אני בשטחים? לא, אבל אז הוכחת שיש חוק אחד, יש חוק אחד לתל אביב, שפה אסור לך לעבור עם האופניים, וחוק אחד לשטחים, שבו אפשר לעשות מה שרוצים. אז אל דבר איתי על חוק אחד. ממשלת ישראל התירה לי כל דבר שעשיתי. אני אומר לך, שאני לא יודע מה יהיה פה אחרי נתניהו, אבל אני לא מבין אתכם. באמת, לא מבין אתכם. אתם כמו במשחק הרצל אמר, נתניהו אמר. נתניהו אמר, ריבונות על הבקעה, אמן, הכי חשוב בעולם, הכי חשוב. נתניהו אמר, אין ריבונות, לא צריך ריבונות. מי אמר, לא אמר לך את זה? נכון, נכון. אתה כל כך שמח על השלום, כל כך מכבד. אתה רוצה להציג, אמרת שאתה רוצה להיות רציני. הפכתם להיות קאט, רק נתניהו. לא, אתם הקאט, לא שנייה, אני רוצה לענות לו. תקשיב,
נכון שהוא קאט? כן. תודה רבה לך. אני שמח שיש לך חיזוקים. בלב תל אביב יש לי חיזוקים, אני אומר. תודה רבה לך. תודה רבה, שנה טובה. תשמע, ירי, ברצינות עכשיו. אני ששמעתי על ההסכם עם דובאי, קודם כל אמרתי, אני לא מרוצה, אני רוצה ריבונות. גם היום, חכה רגע, אחי. גם היום אני קודם כל רוצה ריבונות, כי זה קביעת הגבולות. יש מחיר. רגע. יש ריבונות, אין הסכם כזה. תעשה משפט, יריב, אני תוכל גם לדבר. אחרי שאמרתי את זה, אני יודע להגיד, וואו, אנחנו פורצים את החרם של העולם הערבי, קורה פה אירוע היסטורי. כל הכבוד לראש הממשלה. אתם, השמאל הישראלי, חמוצים, עצובים, לא מסוגלים לברך. אבל אני רוצה לשאול אותך, הרגע אמרת בעצם, וואו, אנחנו פותחים את החרם הערבי, כלומר אתה אומר, טוב שלום משטחים. מי אמר? טוב שלום מסיפוח. תהיה ריבונות. כי בסוף צריך להחליט, אני בעד או נגד, הדין הוא ברור. תקשיב סקופ. כן, תהיה ריבונות. מקור בכיר, שדיבר איתי באותו יום שצייצתי נגד הסכם דובאי. הבטיח לך. הבטיח לי. כן. מקור בכיר מאוד. הבטיח לי שהריבונות לא ירדה מסדר היום. בטח, ברור. לא ירדה. ברור. וכמו שצחקתם עליו שהוא הביא שלום עם אבו דאבי, ודובאי, ובחרן, וערב הסעודית, אתה יודע שדודו אולצמן סיפר לי, הוא פה, מזכירים פה כבר גגות, לאנשים שרוצים לקפוץ על עוד הסכם שלום, אין שום בעיה, תאמין לי, רק תביא. אתם כבר לא תעמדו בזה. רק תביא את ההסכם. בלי אוטובוסים מתפוצצים. שלום. בלי פיגועים. בלי מטוסים. בלי הסכמים. בלי F-16. רק שלום, אתה יודע מה זה? שלום. שמעון, אני אגיד לך משהו. האישיות הבכירה הזאת, כן? עשתה לך סיבוב. עשתה לך סיבוב. ולא בפעם הראשונה. אני מזכיר לך עוד דברים שנתניהו הבטיח ולא קרו. וואו, אתם. אני לא על תקן הבלונדיני פה. סבבה? יפה. בואו, שנייה. אופה. התבלבלתם קצת. שניכם התבלבלתם. אופה, התבלבלת. אני רוצה להגיד לך משהו, כי גם לי קרו חמוצה. יש משהו בטיימינג הזה, ושלום, ופרגנתי, וסבבה. וכולנו ניסה לשם לעשות הרבה כסף. בסדר? יש משהו בטיימינג הזה. לא לענות לי, אני עוד לא סיימתי, לנשום. יש משהו בטיימינג הזה שכולנו קורסים לתוך עצמנו, קורסים לתוך עצמנו כלכלית, חברתית, אנושית, מהותית, מה שאתה רק לא רוצה. נראה, הכל בסדר, מותר גם להגיד מילה שלי, טובה על זה. אחרי שאמרתי מילה שאלה? טובה, היכולת שלי לתת לו להתעסק בזה כל היום, זה בלתי נסבל. שמעון, אני רוצה לשאול אותך שאלה. מה היה קורה פה? לא, אני רוצה לשאול אותך שאלה. אם ראש הממשלה מהשמאל היה מביא הסכם שפורץ את החרם של העולם הערבי. אז אני רוצה לשאול. מה היה קורה פה? לא, אני רוצה לשאול אותך. גיליונות חד. שימון, זיקוקי דינור! שימון, שימון. וואו! שימון, אני רוצה לשאול למה אותך. למה אתם עצובים? אני רוצה לשאול אותך, אף אחד לא עצוב. בבקשה. אני רוצה לשאול אותך, מה היה קורה אם אדם בשם שימון פרס היה מוריד את הסיפוח מסדר היום, והיה אומר, רגע, שנייה. אתה מתעקש לשקר. די, אל תעבוד על עצמך. יריב. מוריד את הסיפוח מסדר היום, תשאל את קושנר, ועושה במקום זה שלום עם האמירויות שפה יש מגפה משתוללת. הייתם צוחקים עליו מנותק, הייתם עושים עליו מערכונים, הייתם עושים עליו מערכונים על מזרח תיכון חדש. אתה היית צועק, מה, מוכרים לנו הסכם כזה במקום שטחים? אף ישראלי לא צוחק על הסכם שלום. מה ההבדל? אתם, אם אין שלום עם אוטובוסים מתפוצצים והשני אנשים נהרגים, אז זה לא שלום אצלכם, ולא מוציאים מתחלים מהבית שלהם. אנחנו קצת אנשים דפוקים. אנחנו רוצים לעשות שלום עם האויבים שלנו, אתה יודע, זה קצת הזוי. אנחנו רוצים לעשות שלום עם אלה שהורגים בנו. לא עם אלה שיושבים קילומטרים משם. קורבנות השלום. על זה צחקנו. לא קורבנות השלום. על זה אנחנו צוחקים. קורבנות פיצוץ השלום. קורבנות פיצוץ השלום. מי שרצה לפוצץ את השלום, לקח קורבנות. יגאל עמיר פוצץ אותו, ברוך גולדשטיין, גם אנחנו, החמאס, נתניהו, הם פיצצו את השלום, תשאל אותם, הם גאים בזה. חברים יקרים, יריב אופנהיימר, שימון, מתן גוטמן עוד מעט הולך מאיתנו. נו, אז תודה רבה, וקצת לחייך, אל תלך להפגנות. זה תן לי להחליט לבד, בסדר? אגב, מה דעתך על שושקה? מה דעתך על שושקה? בעיניי זאת אומנות, אני מבין שאתה צוחק מאומנות, ואתה בז לאומנות, ואתה מצנזר אומנות. זה גועל נפש, וזה לא מחזיף לך כבוד. זה לא תרבות אונס, בחייך, זה בדיוק ההפך מתרבות אונס. מה דעתך על מחיקת הציור בחוף מציצים? אני חושב שבהקשר הנוכחי, אני לא הייתי מוחק, בהקשר הנוכחי אני יכול להבין את זה. כי באמת הציור הזה שאומר לאנשים תציצו, בכלל לא צביעות, בכלל לא צביעות. אתה פשוט לא מבין, אתה לא מבין מה זה הביטוי תרבות אונס. לא, זה... מה זה לא אותו דבר? הכל אותו דבר. שושקה זה כל נפש. שושקה זה אומנות. יאללה, צ'אוס. תהיה שנה טובה. ביי, להתראות שנה טובה. מתן גוטמן, בוא. בוא, מתן, בוא שב.
אני יכול להתחיל בזה, שתהיה מבסוט? כן, תתחיל. אני מברך על ההסכם. חשוב, מאוד. איזה הסכם אתה מברך? עם דובאי, עם בחרן. אני שומעת אבל, אבל, אבל. יש רופא בקהל. לא, אין אבל, לא, לא. אני שומעת אבל. יש רופא בקהל, אתה יכול למדוד לו חום? שמאל, אני מברך על ההסכם. די, לא שמאל, אני. רופא, בוא תמדוד לו חום. מברך על ההסכם. חשוב מאוד, קריטי, טוב לכלכלה. יצא לי גם הזכות להיות שם ב-2016, עוד מבקר המדינה שנסענו, באמת מקום מדהים, כל הכבוד לנתניהו. ראית? טוב, הם כועסים עליי. בוא, תודה רבה, תנתין איתנו. אנחנו יוצאים לפרנסה, אל תלכו לשום מקום, שתי דקות, חוזרים לזירה הגועשת פה, בעולם שמעבר למציאות, בלב תל אביב, ללה-לנד. שתי דקות וחזרנו. אהלן, חזרתם אלינו כאן ללב ללה-לנד בלב תל אביב. מתן גוטמן מברך על ההסכם. הדמת אותו. עכשיו בוא נמשיך, התחלנו טוב. אני מגיש שיש פה נס. תפסיקי, אני רק מסתובב עליו, זה לא עם הגב אליי. אני אנזוף בך בשידור. תנזפי. אתה בלתי נסבל היום. תודה. גם נותן לי גב וגם צורח. ריקלין? את יודעת מה? ריקלין, בייב. תסתכלי. תודה. תיזהר שאותי פה למריחה. אני פה למריחה. לא, עכשיו נעשה דיון תרבותי ורגוע על סמכויות בגץ, על פסקת התגברות, על אומי חירן. בוא נתחיל. תקשיב, אני אומר לך, אני היום כמעט חטפתי את כיף לב. באמת נפגעתי. למה? באמת. למה? פתאום שמעתי שאת ניסן קורן, שהוא לא מהימין, הוא אומר חלילה וחס, אני אומר לך, היה לי דפיקות לב, המלאכים הקדושים, שומרי הסף הנעלים, יכול להיות שהם פשוט חבורות שקרנים. לא. הוא אומר שצריך לבדוק אותם. אני נפגעתי. לא, מי שמור עליי, שומרי הסף? לא, לא, קודם כל... הקוזה נוסטרה, סליחה, לא. החברים זה, הטובים. זה מראה לך כן. שבמערכות הללו יודעים לבדוק, ובגלל זה יש נציב ביקורת על הפרקליטות, והוא עושה עבודה טובה, ובגלל זה יש מבקר מדינה שאני הייתי שם 7 שנים, ועושים עבודה... יש נציב ביקורת? כן, יש נציב ביקורת. איפה היא לגרסטל נמצאת, אתה יודע? אילה גרסטל הייתה ראשונה. אתה יודע שהיא מתחבאת במקלט? היא לא מתחבאת במקלט. היא פוחדת מהפרקליטות. אתה רוצה שאני אפתח את זה? שתפתח, אני לא יודע שהיא פוחדת מהפרקליטות. היא רועדת מפחד. אילה גרסטל פוחדת מפחד, אחרי שרדפו אותה באופן אישי, היא הבינה שאם היא תישאר שם היא תחוסל. אתה יכול לנסות לשאול אותה. ריקלין. בוא תגיד את זה פה, בוא. הנה, עוד אחד. ריקלין, שמה, בסופו של דבר זה מראה לך שמי שבאמת רוצה לבדוק בצורה אמיתית בודק, מי שרוצה לעשות כותרות ולעשות סיבוב ולעשות ספידים על דברים שהוא בעצם יצר, מי אמר שהוא היה מחבל? מי אמר שהוא היה מחבל? ריקלין, מי? גלעד ארדן אמר את זה. מי אמר את זה? פתאום הוא לא מחבל. רגע, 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 רגע. מי אמר את זה? מי המציא את זה בזמנו? כנראה, רגע. כנראה. חבר'ה, עכשיו תראו טיפול מדהים. אני למדתי שיטה לרענון הזיכרון. שימו לב. תביא לי את המצח שלך. שי ניצן, אתה יודע מי זה? שי ניצן, כנראה. שי ניצן המציא את זה. גיבה את האלשך. שי ניצן גיבה את השקר של האלשך שהוא מחבל. שי ניצן לא גיבה את השקר של האלשך. שי ניצן הוא זה שהוציא חוות דעת, הוא זה שהוציא חוות דעת, שבסופו של דבר אי אפשר לגבוע. מה? אולי תיכנס פה למה אם תתרען עם רגע. עמית סגל משקר? חס וחלילה, אמרתי שאני מתנגד. עמית סגל אמר ששי ניצן שקרן. הוא שיקר או לא? לא. קודם כל, לא רואים שם שום דבר בכל ההתכתבויות. עכשיו... איך יכול להיות? אתה יודע כמה בוגרי נתיב מי קשורים פה? גם אלשך, אתה מבין, גם מומי למברגר. כולם. תראה את הצילות הדתית. וכולם נתניהו מינה. לא. פשוט נהיה נתניהו מינה. עמית סגל אמר שהם שיקרו שהוא שיקר. עמית סגל טעה? עמית סגל... הוא שאל אותו גם, רואים תכתוב את שחור לבן. עמית סגל, קודם כל, כל הכבוד לעמית סגל. רגע, כל הכבוד לעמית סגל. אוקיי. יופי. שנית, אין קשר בין הגילויים של עמית סגל לבין חקירות נתניהו. מה הקשר? ריקלין, ספר לי מה הקשר בין רוטרברג לתיקה. אין קשר, אין קשר. אין קשר, אבל... תודה רבה. לא, אין קשר. תודה רבה. ריקלין, תזוז. בבקשה. זה לא נכון, רביב דרוקר בעצמו אמר. תן לה. לא, היא לא מכירה. תן לה רגע. היא לא מכירה. היא מכירה. היא מנסה לעזור לך, אתה מנסה להסתלבט עליה. אני מסתלבט עליה. רביב דרוקר, בוא אני אראה לך. תשמעי, אני לא מקובל עליי מה שהולך פה. תדברי. במה שהביא עמית סגל, ובאמת, כאילו, אחרי שאתה מנקה מזה את האשן ואת הכל, ואני לא משפטנית, בסדר? ואני לא מפוזיציה. כן. הכל בסדר. זה לא עוזר לתיקי נתניהו, אבל זה בהחלט, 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 שמה ננה נוראית
נוראית מעל ראשם של האנשים שהיו שם בתוך הסיפור הזה. אלשך ודרך שי ניצר ודרך כולם. אי אפשר להתנער מזה. זה, אי אפשר להתנער מזה, וזה לא רלוונטי. לא, זה לא. לא, זה לא. לא, זה מכבסת מילים. רואה את זה? זה מכבסת מילים. זה מכבסת מילים. אני רוצה להקריא למר רביב דרוקר. רביב דרוקר כתב את זה? כן. כן, פרסום ראשון. אבי רוטנברג, אחד החוקרים של ראש הממשלה נתניהו בתיקים המיוחסים לו, הוא זז בזמן נכון מתפקידו, רביב דרוקר. מתי זה קרה? רביב דרוקר. כן. למה אתה משקר את הצופים שלנו? אני לא משקר את הצופים שלנו. למה? רגע, אמרו לי לא להגיד את זה. במיוחד בחודש שלו אני מתנצל. למה אתה לא אומר אמת? אני אומר רק אמת. שימון. רביב דרוקר אומר... רביב דרוקר לא דייק ככל הנראה. הוא חקר בתיק המעונות של שרה נתניהו. הוא לא חקר בתיקי 2000. זה... הוא חקר את הרי ארו? לא שידוע לי. לא שאני מכיר את זה. לא? תגיד לי, אז את מה רוצים לחקור את שי ניצן? לא צריך לחקור את שי ניצן. ניסן קורן אומר את זה. לא, זה לא ימין. פרשת אבו אלקיעאן, לא על הפרשה הזאת. אין עכשיו קשר. אבל עמית סגל לוי. הסלט שעושים פה, באמת, שימו, הסלט שאתם עושים. אתם גאונים. אתה. ועמית סגל. איזה סלט אתם עושים. כל כך אתם מערבבים. עמית סגל עובד על כולם בעיניים. ברור, ברור. אבל אתם עושים סלט מהדברים. שחור על גבי לבן. שחור על גבי לבן. רואים שהוא שקרן, הוא שואל אותו, אמרת את הדברים. אני באמת שואל אותך. הוא אמר ודאי חכים הרמרמיסה, הוא אמר את זה. רגע, אני חייב לשאול, הוא כתב את זה. למה? חכה רגע, אני חייב לשאול אותך. למה הוא אמר ודאי חכים הרמרמיסה? אני חייב להבין, אבי רוטנברג המציא את הקלטות של נתניהו. ודאי לחכימה. אבי רוטנברג המציא את הקלטות. אבי רוטנברג המציא את הקשר בין אלוביץ' של נתניהו. אני חייב להבין. מתן, אתה יכול להסביר לי מה זה? הוא המציא את הכל. זו הייתה המצאה אחת גדולה. מתן. לא, אני חייב שתסביר לי משהו. תסביר לי מה זה ודאי לחכים הרמרמיסה. אני חייב שתסביר לי משהו. כשאומרים שתופרים תיק, זה בידור ראיות ששותלים ראיה. שתלו פה ראיות? שתלו ראיות? שימון, שתלו ראיות בתיק של נתניהו? מי אמר ששתלו ראיות? אני שואל אותך. שיקרו. שי ניצן שיקר. הפרקליטות זה הקוזה נוסטרה. הם משקרים פה כל הזמן, הם דופקים את כל הציבור. איך אתם לא רואים את זה? בוא נסיים. עמית סגל לויץ שחור על גבי לבן. בוא נסיים בברכות לראש הממשלה נתניהו על ההסכם. וראש השנה, שנה טובה. שנה טובה לכל צופי ערוץ 20. פרסמות. חבר'ה, פרסמות. תכף אנחנו חוזרים פה ללנד, פה הפרקליטות לא משקרת. שי ניצן ממש דובר אמת. אלשך כותב ספר על ערכים אצל וויינט. אתם לא מבינים איזה צדיקים. לא עושה סלט צדיקים, מכלום. צדיקים, צדיקים. מכלום הוא לא עושה סלט. פרסמות וחוזרים. היינו פה למחוזות, לא נגיד איזה, לב תל אביב. נירה, מה את אומרת על ליצמן? אני חושבת שליצמן, מעבר לזה שהוא האיש הכי חזק, כנראה, בממשלה, אין מה לעשות. אני הייתי רוצה שכך ייראה הנציג שלי בממשלה, בכנסת. שלמה קוק, עורך בקהילה, תראה איזה מחמאות נירה נותנת לשר ליצמן. גם אני הייתי רוצה שכך ייראה הנציג שלי, אבל תשמעי, את צריכה לזכור שרוב מניין הוא בניין של... הפוליטיקה החרדית היא אולי עומדת מאחורי הרציונל שהביא את ליצמן להתפטר, אבל היא לא עומדת מאחורי ההתפטרות הזאת. אני ראיתי... הרציונל כן, ההתפטרות לא. ההתפטרות לא, ראיתי את הרב גפני, ראיתי כתף קרה. ודאי כתף קרה. ראיתי גם ירידות, מה הוא נזכר עכשיו. כי זה גורם להם, אתה יודע, זה מביא אותם וגורם להם להרגיש כאילו הם הלייטים. אנחנו החזקים ואתם הלייטים. יש פה נציג אחד... מי צודק? שני הצדדים צודקים. אני חושב שבאמת... אתה מה? אתה ליטאי? חסידות מה אתה? אני ליטאי ואני דור עשירי לבעל שם טוב. ושמיני לרבי נחמן, שביעי לרבי נחמן. ואני ליטאי. אז אני הכל בכל מכל כל, ומותר לי לדבר בשם כולם, ואסור לי לדבר בשם אף אחד. יפה. תראה, אני חושב באמת, בסופו של דבר, אני מנסה להסביר את ליצמן, למרות שאני לא ליצמן. תראה, אנחנו מסתכלים פה, אנחנו עומדים כאן מול הבימה, קונצרטים חופשי. בלפור, טוב, אבל פה זה כבר מילה שאסור להזכיר אותה. לא, זה משהו מעל. לא דיברנו על זה בכלל, עם כל התוכנית. מה יש בבלפור? יש שם כמה ג'וקים. לא, לא. אבל יגידו שאמרתי ג'וקים. לא, לא, התכוונת למפגינים. לא, לא התכוונת. התכוונתי לג'וקים ששואבים מפגינים. כלום, כן. Anyway, תשמע, אנחנו מסתכלים ורואים שהמדינה מתנהלת כתקנה. אנחנו מדברים על יולי-אוגוסט, חופשות, אטרקציות, בתי מלון, הופעות, הכל. ובאחרונה ברשימה, אחרונים ברשימה בתי הכנסת. הם קיבלו את זה מראש. הטענה של השר ליצמן זה, בוא, אל תהיה לי, שלמה, אל תלך לי מסביב. הטענה של השר ליצמן, שהם ידעו שחגי תשרי מגיעים, זה לא פוגע בכלכלה. הם העדיפו בחגים, לא עשה צגר, ושהיהודים לא התפללו, מחפת לנו. חד משמעית. זה מה שהוא אומר. חד משמעית, ותשמע, והציבור החרדי, שהוא לא ליצמן, עומד בין הפטיש לסדן. לליצמן יש את הרבי מגור. הרבי מגור הוא אדם מאוד מאוד החלטי.
נושא של שבת וחגים מאוד חזק אצלנו. תגיד, אתה יודע, רבי מגור לא מקבל מחיילי שבת אליו. איך הגענו למצב שחסידים, בואו טיפה לעומק, אם אפשר טיפה לגרד, איך מצב שהחסידות יותר חזקה מהמתנגדים? מה קורה פה? כי זה לא עניינים של... זה לא עניינים של תירה, זה עניינים של... חגים! לא, לא, ובואי נסביך, אצל חסידים... מה, מהליטווקים היו יותר, תירה? עכשיו פתאום החסידים עוקפים אותם. אצל החסידים, ראש השנה עם הרבי, זה השיא, אם אין ראש השנה עם הרבי, עדיף למות. באמת, תראה את החסידים שמתנהגים כך באומן, שמבחינתם לא רלוונטי שום דבר אחר, זו המצווה הכי גדולה בתורה. וגם חסידות גור, שהיא פחות מיליטנטית, הרבה יותר מכילה, אגב, שומרת על ההנחיות. זה מה שרציתי להגיד לכם, שחגי תשרי, במובן הזה, הם לא רק שלכם. בדיוק. הם גם שלנו. יפה מאוד. וכשיורדים למטה, גם אלה שבאים עם החולצה הלבנה מכופתרת ודקה אחר כך לפני זה, הולכים לאכול למרות שזה יום כיפור, זה לא, אני לא שופטת אף אחד. הביחדנס הזה שכולם מגיעים לבתי הכנסת. והשנה זה לא יקרה. זה הקלות הזאת. ואנשים לא מבינים שדווקא כשאנחנו בעיצומה של מגפה, בסוף אנחנו מדינה יהודית. אחרי הכל, הפגנות, סיפורים. אם אין לנו את היהדות הבסיסית שלנו, במגילת העצמאות לא כתוב יהודה, מדינה דמוקרטית, כתוב מדינה יהודית. אנחנו בעד דמוקרטיה כמובן. אבל זה איך משני. יהודי להתפלל. אין ספק. תגידי, כמה בעצם הממשלה, בואו ננסה להבין את המשמעות הפוליטית, כמה הממשלה בבעיה. כאשר את האמת, כל אחד עושה פה מה שהוא רוצה. כל אחד מושך לצד שלו. החרדים מריחים בחירות? החרדים לא מריחים בחירות, כי כשאנחנו בעיצומה של מגפה, אז אתה יודע, ברגע האחרון יהיה את זה שיעשה את האחור הפנה, אולי אפילו ליצמן עצמו, הוא יחזור בעוד שבועיים כסגן שר השיקול, כמו שהוא עשה במשרד הבריאות בתקופת לפיד, והוא נורא כעס וזה, והוא חזר... אתה יודע, אז בסופו של דבר אין כאן בחירות ואין כאן... תודה רבה, שתהיה לך שנה טובה. תודה, שנה טובה. טיבה וחתימה טובה. רבותיי, אנחנו צריכים לשמור מאוד לנפשותיכם, אבל גם להתפלל. אמן, אני מסכים. שניהם ביחד. אמן, יש כוח גדול. וישר במעבר חד, אני אפילו לא מדבר איתך, דודו הולצמן הגיע לנו ישר מהנסדק או מאיזה מקום. הוא אמר לי שהוא ירגיע אותי, כי הוא מאוד רגוע. דודו, מה המשמעות למשק הישראלי, סגר נוסף? קודם כל, כל המספרים שהופרחו באוויר, גם על ידי הפרופסורים הנכבדים שנמצאים ליד שולחן הממשלה, הם מספרים שאתה יודע ככה, אתה יכול לעשות אותם, כי אף אחד לא יודע להסביר ולעשות את החשבון, כי אין חשבון. ואני אתן לך את הדוגמה הכי טובה של החברה שלנו שיושבת פה לידינו. שהאמת אכלה דובה חברה. רגע, שנייה. רק שנייה, שני חברה שלנו. עכשיו, אני אומר, רק שנייה אחת. אני אומר דבר אחד. היא בעלת עסק. מחר בבוקר מתקבל סגר. היא מעסיקה מספר עובדים. מה קורה? היא צריכה להוציא אותם לחלט. לא בטוח, כאשר הסגר הזה, מה שנקרא, יתפוגג, בעוד חודש, חודש וחצי, חודשיים, יכול להיות שאין לה עסק. הם לא ירצו לחזור, אתה יודע למה? נירה, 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 תאמין לי שאני יודע מצוין להציג את עמדתך, ואפילו יותר טוב. אז ככה, העובדים, אין להם הכנסה, אין להם עבודה, אוקיי? הם לא יכולים, מה שנקרא, לקנות. היא... לא יכולה לשלם את שכר הדירה בעבור הנכס שהיא סוחרת. וכל ההוצאות השוטפות של העסק. וכמובן, שאר זהו, בעל הנכס שבעצם אמור לקבל ממנה את שכר הדירה, גם הוא נפגע. מה עם התשלומים עד סוף השנה? שנייה, יש פה שרשרת אדירה של נפגעים שאתה לא יכול בכלל לקמת אותה. דבר נוסף שאני רוצה להגיד, והתחלתי לדבר איתך בשבוע שעבר שקראת לי לפה, זה נושא שכולם אומרים, הכלכלה בישראל חזקה, כי יש לנו יחס חוב תוצר מצוין. עכשיו, בוא אני אסביר לך. 80% נדבר, 60 אפילו. רגע, שימון. יחס חוב תוצר, שותפי וחברי, חנן שטיינר, כתב בגלובס, אוקיי, כמובן בעידודי, שיסביר מה זה יחס חוב תוצר. תוצר זה כלל התוצר של המשק, והיחס חוב זה רק החוב של הממשלה אל מול התוצר. מה שאר חובות של העסקים הפרטיים, של הציבור, של שאר הגופים שיש להם חובות, זה לא נכלל. דודו, אנשים לא מבינים את זה כלכלת ועוד. לא, לכן אני אומר לך... דבר איתי לאנשים כמו נירה שטיינר. אז אני אומר לך, כאילו לקחת את הרגע... מה הסיכוי שלה לחצות את זה? לקחת את המושג הזה, יחס חוב תוצר, ולנגן עליו כל הזמן, זה שטויות במיץ עגבניות, אחד גדול. זה לדבר אלינו כאן. לא, זה גם לא, זה לא ככה, זה לא ככה. אני רוצה להגיד עוד משהו, אפשר להשחיל מילה? הפטנט הזה שהם באו לפני חודש, שר האוצר וראש הממשלה, ואמרו, אנחנו נותנים חלט עד יוני 2021. אתה יודע מה שזה עשה? מונקי ביזנס. המעבידים, אני יודע שבכל מיני מקום מעסיקים, חצי, עושים עסקאות. שהחבר'ה הצעירים, שיהיו לי בריאים באמת, לא בא להם לעבוד. ברור.
אין עובדים, חבריי, הקולגות שלי, חברים שלי מהמסעדנות, אין עובדים, טוב להם בבית, ב-3,000 ומשהו שקל כסף. שהם מרוויחים. אמרו רוצים עוד כסף. עוד איזה 2,000 לא, בשחור, לא, בדיוק. וככה זה נכון, נגמר. נכון, ואז הוא מגיע למשכורת שלו. ואז הוא מגיע למשכורת שלו בלי להזיז, מותר להגיד את התחת? לא. בלי להזיז את התחת. נכון. זה כלכלה, זה תוכנית. אבל זה הטעות שלהם. גם ה-750 שקל שנתנו לכל אחד, בשביל מה? גם את זה לא קיבלתי, וזה לא מעניין כבר. אני אומר בשביל מה. בוא נעבור חותמים הסכם שלום עם בחרים. אבל אני אלך איתך, אתה רוצה גם להסכם? רגע. בוא אני אלך איתך. רגע, שנייה. אז עכשיו בוא אנחנו נדבר. כל הזמן אתה מנגן על ההסכם שלום. כן. ואתה אומר אוטובוסים שלא יתפוצצו עכשיו, ולא יתפוצצו. ואין החזרת שטחים. רגע, שנייה. אני אזכיר לך רק שאתה התווכחת איתי כשהיינו בירושלים כל הזמן, וגם נירה ישבה באולפן, ואמרת על הנושא של הסיפוח, והנושא... אני גם היום אומר את זה. אני יודע. אני גם היום אומר את זה. אז תזכור מה אני אמרתי, שלא יהיה. אם הוא היה רוצה לעשות... בינתיים. לא בינתיים. הוא היה רוצה לעשות 11 שנה, יכל לעשות לא בממשלה כזאת. זה אחד. שניים, כל עניין השלום, לא שאני לא בעד, אני בעד, אבל לעשות מזה, הוא רק כזה גדול, אתה הרי לא בחרין, ולא אומן, ולא אמירויות, ולא דובאי, ולא ערב הסעודית, אף אחד מהם לא תוקפת את ישראל. יש יחסי נרמול... אבל היא תביא לפה הרבה כסף. בסדר. אנחנו במצב כלכלי קשה. רגע, גם הם בקשה. שנייה, גם הם בקשה. למה? כי איפה מחיר הנפט? מה קרה למחיר הנפט? למטה, והולך למטה, ומזה הם חיו. עכשיו פתאום לא יש להם בכסף. אבל עדיין יש להם פפלמפוס. לא יש להם, אבל יש להם השקעות לא מניבות כל כך טובות. יש דינרוס או אין דינרוס. נכון. יש, אבל הוא צודק. אבל אתה, אבל זה תהליך, שימון, זה תהליך. לא שאני לא בעד, אבל לעשות את זה, הוא רק כזה גדול, אתה יודע, תסתכל. זה אחלה, הטיימינג. לא, אני בעד, אני בעד. תקשיב, אני, ואתמול צייצתי, ציוץ שבאמת חצה... לדעתי הוא פה שינה את המציאות בישראל. חבר'ה, אפשר להמשיך לנסוע פה בכבישים? דברי, עזבי אותו. הציוץ של רינה, של נירה הפסיק. סליחה. היום אני רינה. התבלבלתי בין נירה לרינה. ריקלין, הטיימינג לא משהו לראש הממשלה, כי אין לי שום, אין לי שום סבלנות שזה עשר שלום ושיפסיק לחגוג. הוא רוצה לעלות על מטוס, שיעלה על מטוס, מטוס פרטי, לא מטוס פרטי, שלום וביי, ושיחזור ושיעזוב אותי כבר מזה, ושידאג שהדבר הזה שקוראים לו מדינת ישראל יחזור לתפקד. לא אבו דאבי, ולא דובאי, ולא בחריין. מדינת ישראל. אתה מכיר את מדינת ישראל? מכיר ואוהב אותה. יופי. אהבת חיי. אפשר שהיא תחזור. אפשר שהיא תחזור. תודה רבה, רגע. תודה רבה. שרה בק, ערב טוב, אנחנו פה באווירה הלוהטת של הבימה. אהלן. ממש. בעצם אתה שומעת אותי, אז אני מעביר את השידור אלייך. אני שומעת מצוין. ותודה רבה לנירה שטיידרמן ודודו, ולהתראות, שנה טובה לכולם. שנה טובה.